אני בת 59, אני מנהלת המרפאה של דוקטור דוב קליין באסף הרופא. גדלתי ברמת גן, ואחר כך, אחרי שניסיתי ונולדו הילדים, עברנו פה להרצליה. אני סבתא ל5 נכדים מדהימים, כשהגדול ביניהם הוא בן 11, והקטן בן 9 חודשים. אסתטיקה בעיקרון זה דבר זה דבר שהוא מאוד חשוב בעיניי, בכל התחומים, לא רק איך שאני נראית או איך שאנשים נראים, אלא בכלל. מה שמפריע לי בעצם זה הקטע הזה, הנפילה הזו פה, שזה נותן איזשהו מראה של כאילו הוא מראה מבוגר. הקטע הזה כשהוא נופל, הוא נראה, זה נותן מראה של מראה מבוגר. אני תמיד ידעתי שיגיע הזמן ויפריע לי איך שאני נראית, אני לא אוכל להמשיך ככה. ובאיזשהו שלב הרגשתי שאני צריכה איזשהו רענון, הרמונת קטנה כזאת שתיישר שם את מה שמפריע לי. ברגע שמותחים את זה טיפה, אז זה נראה הרבה יותר טוב, הרבה יותר צעיר, הרבה יותר נכון, כמו שהיה פעם. ולא, אני לא פוחדת מזה. תראה, קודם כל, יש לי דוקטור קליין שאני בוטחת בו ב1,000,000%, הוא פשוט אומן, מקצוען ואיש מדהים. ואני מרגישה בטוחה, זה דוב קליין, שאני מרגישה שאני מאוד בטוחה בידיים שלו. מחר זה היום. רוצה לשפר את האזור הזה, טיפה יותר נתוח, ככה. אוקיי. אז מה שאני אעשה זה בעצם אני ארים את הפנים כלפי מעלה, בווקטור עליון, את רואה בצורה כזאת, שזה שישפר את קו הלסת, שיראו קו לסת שהוא טבעי, אוקיי? בדיוק. פה בחלק הזה, לחדד אותו, לעצב אותו יותר, ואת קו הלחיים להרים למצב יותר גבוה טיפה, שזה יראה לגמרי טבעי ככה, כמו שהיית לפני 15 שנה. וקטור הרמה יהיה כלפי מעלה ובאלכסון, זה הוקטור שאני מרים. זאת אומרת שזה ייתן לי פה קו לסת אחיד, והסימון שלנו יהיה כלפי מעלה. ועכשיו אפשר לראות ברגע שאני מרים, איך זה נמתח בצורה כזאת. גם כאן הוקטור הוא כלפי מעלה, ובאלכסון, אותו דבר, כאשר אנחנו צריכים לשמור על קו הלסת, ונסמן את הוקטורים כלפי מעלה, כאשר החתך עוד פעם יהיה פה בקו האוזן, ופה בקו השיער.
אני מרדים את האזור, זה הכל יהיה בהרדמה מקומית, את תוכלי לדבר איתנו, תוכלי לספר לנו בדיחות, אנחנו נספר לך בדיחות. ההפרדה עצמה תעשה על ידי מים, על ידי סכין מיוחד, את לא מרגישה שום דבר, זה בהרדמה שמפריד את כל הרקמה על ידי מים. אנחנו אחרי זה ממש פנטסטי, חוץ מזה שאני מרגישה רדומה בשפתיים וקשה לי לדבר, אבל מדהים. הייתה חוויה. פשוט אני יכולה להגיד שהייתה חוויה, כמה שזה נשמע כזה אולי מוזר, כי זה בכל זאת ניתוח, אבל מאחר והניתוח הזה היה בהרדמה מקומית, קודם כל הייתה אווירה מקסימה בחדר. צחקנו, הייתה אווירה כזו נינוחה, ודיברנו, ויכולתי, את יודעת, לשתף פעולה. הרבה פעמים שדוקטור קליין רצה לראות את המימיקה, את הפנים, איך חיוך, איפה הגומה, הוא רצה לשמור לי על הגומה. אז כל הדברים האלה, באמת, זה שהייתי ערה ואפשר היה באמת לשתף פעולה, זה היה פנטסטי. זה אחר, זה אחר, זה באמת משהו אחר. ושלא לדבר על זה שכל ההחלמה הייתה מדהימה. את הניתוח עשיתי ביום חמישי בערב, יום רביעי כבר חזרתי לעבודה. הניתוח היה בעצם להרים את האזור הזה, כאן. ואת זה השגנו בצורה מדהימה. כל האזור הזה הרבה יותר מתוח. רואים את קו הלסת שזה נראה פנטסטי. החתכים הם כאן, אפילו לא רואים אותם כל כך, כבר לא רואים אותם. זה ממש על קו השיער וזה נסתר לגמרי באוזן, לא רואים בכלל. אבל זה הידיים האמונות של דוקטור קליין. מדהים. כולם מתלהבים ברמות. ממש. רואים שאני נראית יותר טוב ולא יודעים לשייך את זה למה. מה עשית? עשית משהו? אז אני אומרת, טלטלים. צימחתי טלטלים. הרי עובדים איתי גם רופאים פלסטיקאים שהם מאוד התלהבו מהתוצאה. האמת היא שההבדל הוא לא כזה גדול, אבל זה נראה פנים שהן רעננות יותר והן לא עייפות. הבת שלי פשוט התרגשה שהיא ראתה אותי, ממש. והבן שלי בדיוק חזר מחול גם, אז זה התלהב ברמות. אמא, זה פשוט מדהים. זאת הגומה שלי. נשארה. נשארה? זה היה שווה את זה. מדהים.